בשירות הציבורי רואים את השליחות, את האור בעיניים. משפטן בשירות הציבורי יודע שהוא נכנס למקום שהוא לא רווי במשאבים, לכן ההכשרה היא קריטית. חיפשתי משהו שבאמת ייתן לי ערך מוסף, שגם באמת יעשיר אותי גם במישור האישי, לא רק במישור המקצועי. התוכנית נותנת בעצם זוויות ראייה ויכולת להבין איפה אתה נמצא בתוך יחסי הגומלין בין הרשויות השונות. אני יודע למצוא בעזרת הכלים שרכשתי מהתוכנית את התוצאה שמשקפת בצורה האמינה ביותר את האינטרס הציבורי. היום, בעידן הגלובלי, השירות המשפטי הציבורי בישראל לא יכול לחשוב רק במסגרת הבועה הישראלית. הייעוד העיקרי של התוכנית הוא לשפר את השירות המשפטי הציבורי בישראל. The students who are in our program are working at really interesting levels of government here in Israel. They're working at NGOs, some of them work in law firms. And what happens is they have the opportunity to learn something about other systems, to learn from faculty who come from a different perspective, to network with each other. And I think what happens is they go back to their jobs with a fresh perspective. חשוב לנו במיוחד שיגיעו לנו הסטודנטים עם אופק הקידום הגדול ביותר בשירות הציבורי. שיתוף הפעולה עם היועץ המשפטי לממשלה וצוותו מאפשר לנו לעשות קפיצת מדרגה מאוד משמעותית. כדי לקדם רעיון או שינוי חברתי, אתה זקוק לקשת הכי רחבה שאתה יכול. יש לך פתאום אנשי קשר בהמון עמדות מפתח במגזר הציבורי. זה בעצם האפשרות שלי כמישהו שהוא איש רשות, איש מדינה, עובד מדינה, לשבת עם אנשים שאני לא יושב איתם ביום יום. ובמובן הזה בעצם לראות לפעמים את הדברים מהזוויות שלהם. התוכן של הקורסים מאוד עדכני. הוא דן בסוגיות חדשות, מורכבות, ששיטת המשפט עוד לא פיתחה אותם עד הסוף, ובמובן מסוים יצאנו מהקופסה. אנחנו מציעים פרספקטיבה על העולם שכוללת גם משפט אמריקאי, גם משפט השוואתי, גם משפט בינלאומי. אנחנו מציעים את המורים הטובים ביותר שיש לנו, הן ברמה הישראלית והן ברמה הגלובלית. שיקגו, זה... אין מילים, באמת. זה החודשים ששיקגו מתעוררת. ההיכרות שהייתה לנו בתוכנית עד שיקגו הייתה מסוג אחד, וההיכרות אחריה שיקגו הייתה מסוג אחר. While the students are spending a lot of time in classrooms, they also find a lot of time to enjoy the lake and really the cultural diversity that Chicago offers. אני זוכרת שנכנסנו לאחד האולמות, זה היה נראה כמו אולם של הארי פוטר, וללמוד שם עם טובי המרצים. כבוד, אין, אני הרגשתי שאני חלק מאיזשהו סרט קולנוע, סרט אמריקאי. אני חושב שזה באמת הייתה חוויה מאלפת במובן הזה שאתה ראית את זה בלייב, לא באיזשהו סרט, מה זה הג'ורי הזה ומה התפקיד של השופט. זה דברים שאתה יכול לשמוע עליהם, אבל כשאתה רואה אותם בעיניים, זה סיפור אחר. החיבור הזה בין התוכן העדכני בשיטת המשפט הישראלית לבין שיטת המשפט האמריקאית הוליד בסופו של דבר איזשהו מיקס מאוד מאוד חשוב ומעניין. הזירה היום היא זירה גלובלית, ובמובן הזה אני חושב שהתוכנית בהחלט נותנת מענה ומבט רחב על הזירה. אני חושב שזה מעמיד אותך בשורה אחרת בסופו של דבר. גם מעשיר מאוד את הרזומה ופותח דלתות. תואר כפול, משתי אוניברסיטאות כל כך טובות, זה עושה את העבודה.